נקסט. רגע, סתם, רגע. אני זוכר. גמרו אותו ב... אני בוחר את סתיו חבר. בואנס איירס. חשבתי על זה, אבל לא יודע. חדש, ארץ, חדש. לא, אין. חלט, לבן וצהוב, כאילו, שבת. פורטוגזית? ספרדית? אני לא יודע, ספרדית? ספרדית, נו, ספרדית, נו. ספרדית, ידעת? צ'יקו? Uno, dos, cuatro, cinco. Dos, cuatro, cinco. זהו. יותר מזה אין לי לתת. River Plate, Buenos Aires. מה יש לך? זה בתוכו. זה בתוך העיר, זה קבוצה בתוך העיר. כמו שתגיד תל אביב. איזה חבר אתה. בוקה ג'וניור? ג'וניור? טוב, זה קל, מה? יפן, סנגל וקולומביה. המראיין לא יודע? אסדו. בשר, וגיו. בשר? שמי וגיו אמיתי. תור לנו, קינוח מסורתי בארגנטינה. אלפחורת. אה, לא מאמין, לא מאמין. לא יודע. אלפחורת, ידע איזה. לא יודע. אמרתי את זה. דיבאלה לא בנבחרת, אחי. לא, הוא היה. הוא היה. דרום אמריקה. דרום אמריקה, מה? משהו בונבוניה? אני לא יודע. מיכאל, תעזור לנו פה. תשובה. הנה עוד 1,000 שנה לא הייתי יודע את זה. שמע, אני בערב, ארז, אני בערב. דרבי. ליברטדורס הזה? לא, זה היה פולני. אה. מיכליק, אפשר להתקשר אליו? איך אנחנו לא יודעים את זה? איך לראה? וואו, מביך. זה הקלאסיקה? קלאסיקה זה באסה ריאל, מה? זה מזה, מארגנטינה? מה, לא ידעתי, זה בחיים, לא ידעתי. לא הייתי יודע את זה. דרך היורו, הגמר של היורו. איך? תהיינו היסטוריה. מה זה איך? טוב, אחי. חמישה מאירופה. איפה, בארגנטינה? בוקה? כן, בוקה. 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 איך נראה סמל? אני גם זוכר, אדום לבן עם שחור. אני לא זוכר, זה נראה כמו ריבר. כמו סריו, אבל זה לא... אבל סתיו למקין חייב לדעת את זה. מה אני? נו. מה? אני לא מכיר. ארז. לא ידעתי. לא מכיר את הקבוצה הזאת. לא ידעתי, אני רק מכיר... מה? נו, מה אתה מסתלבט? אני יכול לזרוק לך פה שמות של נערי, של זה, אבל זה לא... אולי אחד יפגע. יאללה, זרוק סגר. ניאגרה. אני אגרה את השני, ארל. בהאמאס. הבאמאס? לא. בהאמאס? לא יודע, סתם זרקתי. אפשר לה... ליאם היה עוזר? מאחל לכם בהצלחה, שתצליחו, בעיקר השחקנים של הפועל תל אביב, שמייצגים את הפועל תל אביב, שתלכו בשלום ותחזרו בשלום. ותחשבו עלינו וגם על ארץ, למה ארץ דואג לכם בכל דבר, ובהצלחה לכם ולנבחרת ישראל. קדימה ישראל.